שלום, שמי אבי. שלום, שמי יובל. אנחנו חברת קלין פרימיום אופיס. פיתחנו את שיטת פרימיום 360. מורכבת משני חלקים. חלק ראשון זה חומרי ניקיון איכותיים. החלק השני מורכב מאזורים במשרד. האזור האישי, האזור הקבוצתי והלובי והכניסה למשרד. אנחנו בחברה מעסיקים מאות עובדים נאמנים שהולכים איתנו לאורך שנים ואמינים. בין לקוחותינו נמנים משרדים מהמובילים בארץ, כמו משרד עורך דין מיתר, משרד עורך דין אמר רייטר, רשת המינח בפריסה ארצית ועוד רבים וטובים. בנוסף אנחנו עובדים עם חברות הייטק מובילות, מטריקס, ג'ון ברייס, פיריון. נשמח להיפגש איתך או איתך בתוכנית ניקיון. והפעם נקי לתמיד. קלין פרימיום בעצם נותנת לנו יחס אישי, וגם בנושא גמישות וגם בנושא הניקיון של החברה. המקום פה נקי, המקום פה מקבל יחס מועדף מהחברת קלין פרימיום, אם זה בחומרים ריחניים, חומרים איכותיים, חומרים בעלי ערך גבוה של ניקיון. העובדים פה מאוד מרוצים, אנחנו מאוד מרוצים, ואני ממליץ באמת על קלין פרימיום, אם זה בשינויים שאנחנו מבצעים אצלנו בחברה, והם מאוד גמישים כדי לתת לנו את השירות, ממליץ בחום על קלין פרימיום.